אבל אם לא ברור לך מה אתה רוצה, אז מה תשאל? אתה סתם שואל שאלות, אבל אתה לא יודע למה אני שואל אותם אפילו. אולי אם אני אקבל אותם, יהיה לי יותר רבה מקודם, אולי זה לא ישנה לי בכלל. זאת אומרת, השאלה היא בעצם, אבל אני לא אומר באמת מה אתה צריך לשאול. זה בפני עצמו. אני רק אומר שבעיקרון אתה צריך לשאול את השאלה הכי רלוונטית. לא, כי אני רוצה להסביר לפני כן את השכל שיש לפי מה מחליטים איזה שאלה לבחור. אז אני אומר, מי שרוצה לדעת מה הוא צריך לשאול את עצמו, הוא צריך לשאול את עצמו את השאלה שהכי רלוונטית למה שהוא הכי רוצה. יש לך הזדמנות לשאול שאלה. אתה עכשיו נכנס לכספת, ויש שם את כל מה שאפשר יהיה שם. אומרים לך, יש לך שעה לאסוף. איך אתה מחליט מה לאסוף? מה שהכי קרוב? לא, אתה אומר, בוא נבדוק מה יש לו הכי הרבה ערך. אולי אם נלך חצי שעה שמאלה, ויש שם משהו, ונטפס סולם, וזה שם משהו שאם תיקח ממנו טיפה אחת, הוא בא ללך יותר מכל מה שאתה אסוף 10 שעות במקום אחר. עכשיו, זאת אומרת ששלב ראשון צריך לבדוק. עכשיו, יש לך הזדמנות לשאול שאלה. את מי אתה שואל שאלה? את עצמך. ואולי פתאום תבוא איזו תשובה. עכשיו, לשאול שאלה זה כאילו לבקש בקשה. אתה מבקש בקשה מהמציאות, תני לי אינפורמציה. עכשיו, תבקש את האינפורמציה שהכי תשפיע על חייך. עכשיו, לפני שבעצם שואלים שאלה, אתה צריך לשאול לא מה אני רוצה לשאול, אלא מה הכי ישפיע עליי, איזה דבר נדמה לי שהכי ישנה את מה שאני חושב. ואת מה שאני מרגיש. ואז לפי זה אתה תתרכז, ואז לפי זה לשאול. אתה מבין? מה הבנת? הבנתי, לפי איזה רצון שהכי אני חושב שישפיע, איזה רצון הבעל אני הכי גבוה, ועושה לבקש. כאילו אם יש תפריט. לבקש אינפורמציה, לשאול איך אני משיג אותו. אוקיי, זאת אומרת עוד פעם, השאלה, אם אין לך אותי, שאני אגיד לך מה אתה צריך לשאול, ולמה אתה צריך לשאול את זה, אבל בוא נלך שאתה מול עצמך, אתה אומר לך, אוקיי, מה אני אשאל? איך לעשות, איך פה, איך שם? בוא נשאל קודם כל מה אני רוצה, ואז אחרי שנשאל מה אני רוצה, עכשיו נשאל איך משיגים את זה. ולכן השאלה הראשונה בשאלות הראשונות זה, וזה לא השאלה שאתה צריך לשאול, אבל מה השאלה הראשונה הגיונית? מה אתה רוצה? אתה מבין מה אני אומר? כן. עכשיו, אתה צריך לשאול שאלה, אוקיי, אז מה אתה רוצה? עכשיו אנחנו ניכנס ללופים של מה אתה רוצה, אוקיי? ראיתי? עכשיו אנחנו ניכנס ללופים של מה אתה רוצה. ואז אתה תבין שזה פחות משנה מה אתה רוצה, זה משנה שאתה רוצה. זה לא בדיוק נכון, אבל אני עכשיו לוקח את זה כיוון חדש. Okay. מה אני רוצה? לא יודע, אבל אני רוצה משהו. עכשיו, אז השאלה בעצם היא, אם אתה צריך לשאול שאלה, תשאל איך אני ממלא את רצוני. עכשיו, איך אתה ממלא את רצונך? אתה יודע, כי יש דרכים למלא את רצונך, אתה צמד או שותה. אתה צריך לשאול את עצמך, אתה צריך לשאול איך אני ממלא את רצוני באופן מוחלט. זאת בעצם שאלת השאלות. מה אתה רוצה יותר מכל שרצונך יתמלא? וכמה שיותר. כי אם היית רוצה שיתמלא רק חצי, הוא כבר מלא חצי. אתה אומר, אני רוצה שימלא כמה שיותר, אז מה השאלה נשארת? איך ממלא את רצוני בשלמות? זאת בעצם השאלה. מה אתה מבין? הבנתי שכאילו יש בי רצון מסוים, והשאלה שלי בסופו של דבר היא מנגנון של רצון. מה? מנגנון של רצון. מנגנון של רצון שבסופו של דבר עם כל הרגשים, מה שאני באמת רוצה זה שהרצון שלי יתמלא באופן מוחלט, שלא יהיה משהו חיסרון. וגם אם אתה רוצה שהוא לא יתמלא, גם זה כדי למלא אותו. זאת אומרת, אתה אומר, לא, לא, אבל יש רצונות שאני רוצה שלא יתמלאו. כן, אבל אתה לא רוצה שהם לא יתמלאו, אתה רוצה פשוט שיתמלא משהו אחר, ואתה אומר, אני רוצה שהם לא יתמלאו כדי שיתמלא משהו אחר. אבל אם היית יכול גם למלא את רצונך וגם שכל הרצונות יתמלאו, אז ברור שאתה לוקח. אני רוצה, אתה
אבל גם אמרתי, אמרתי שאם פתאום יהיה לך קשה להזדהות עם מחשבה שאומר, רגע, אבל לא נכון, יש רצונות שאני רוצה שלא יתמלאו, כדי שנגיד אני אוכל ליהנות ממשהו אחר, אני לא סולח, תשתיק אותו. אני תזרקי אותו חוצה. אין כיבוי, יש כיבוי, יפה. תרגשי ייעוץ. טוב, עכשיו עוד פעם, תסתכל. אני אומר כזה דבר, מה שאתה רוצה זה למלא את רצונך בשלמות. עכשיו, תשאל עכשיו, יכול להגיד, לא נכון, אבל יש רצונות שאני רוצה שלא יתמלאו. למה אני רוצה שלא יתמלאו? כדי שאני אוכל ליהנות מהמילוי. נכון? אז לכאורה אי אפשר להזדהות אם אני רוצה למלא את רצוני בשלמות, אבל זה לא נכון, כי גם כשאתה אומר אני לא רוצה שרצוני יתמלא, זה כי אתה רוצה דרך זה למלא איזה רצון אחר. אבל אם לא יצויר שהיית יכול גם לחוש שובע בלי לחוש רעב, היית אומר, אז ברור שאני רוצה לא לחוש רעב. זה לי גם את הסורות וגם בלי הרעב. זה היתרון בלי החיסרון שדיברנו פעם. זאת אומרת שמה שאתה בעצם רוצה, זה למלא את רצונך במקסימום האפשרי, ומה שאתה באמת באמת רוצה, זה שלא יהיה מקסימום אפשרי. שיהיה אפשרי הכל. ביום יום, אתה עושה את הפעולות שאתה חושב שמלאו את רצונך במקסימום האפשרי. ולכן לפעמים אתה מוכן להרגיש רע כדי להרגיש טוב. לדוגמה, אתה הולך לעבוד, כי אתה חושב, נכון, שזה נגד רצוני, אבל זה ימלא את רצוני בדבר אחר. זאת אומרת, אתה תמיד מנסה לתמרן למצב שבו אתה חושב שבסך הכל הסופי הכי המציאות ורצונך יסתדרו. יפה. אני אומר שהמקומות שבהם אתה מוכן לחוות חיסרון, זה למען היתרון שזה נותן לך. אבל אתה תמיד שואף להגיע למצב, לצמצם את כמות החסרונות הנדרשים, ולהגדיל את כמות היתרונות הקיימים. זאת אומרת שמה מהות מה שאתה רוצה? לקבל יתרון בלי חיסרון. זאת אומרת עכשיו... אני אצל צמצם נזקים ולהעלות את היתרונות. עכשיו נכון שבהיגיון פה, אתה אומר אם לא יהיה לי חיסרון, איך יהיה לי יתרון? זה נכון. ולכן אתה אומר, טוב, אז אני מוכן לקבל חסרונות בשביל יתרונות. וגם זה לא, אבל זה לא באמת בלב שלם. כי היית מאוד שמח למצוא דרך, אולי כן אפשר למצוא דרך שיהיה יתרון בלי חיסרון. ואז אפשר גם למלא את הרצון ב-100% וגם ליהנות מהפריב, וגם למלא את הרצון שאומר אני רוצה לחוש מילוי רצון בלי, בלי לשלם את השלום של החיסרון. שזה במילים אחרות, עכשיו שזה בעצם אומר, לא פעם, כי אני אמרתי שאתה רוצה למלא את רצונך. אני אמרתי שאתה רוצה למלא את רצונך. עכשיו. ואני מסביר את זה עוד פעם, כי אני אומר את הצורות רוצה למלא את רצונך, ואז פתאום יכולה לקפוץ לך למוח מחשבה שאומרת, לא נכון, יש עוד צורות שאני רוצה שלא יתמלאו, תמיד, כי אני רוצה שאגב יהיה אפשר למלא אותם, אבל אני בא להגיד שזה לא נכון, כי אתה, גם כשאתה אומר אני מוכן לא למלא את רצוני, זה כדי למלא את רצוני. בסך הכל הסופי אתה רוצה למלא את רצונך. אוקיי, אבל מה רצוני? אבל ב-100%, מה? אני רוצה. לא, אז אתה פספסת משהו, זה לא משנה מה אתה רוצה. אתה רוצה שרצונך יתמלא באשר הוא. זה לא משנה מה אתה רוצה בכלל. לא, מה אני רוצה? בית. לא, זה לא משנה בית. אני רוצה שיהיה את מה שאני רוצה. מה אני רוצה? שיהיה את מה שאני רוצה. ב-100%. עכשיו אני אשאל שאלה. אני רוצה שיהיה את מה שאני רוצה. האם אתה רוצה שרצונך באשר הוא יתמלא? כן. כן. האם אתה רוצה שרצונך באשר הוא יתמלא בשלמות? כן. עכשיו, אולי לא. אולי לא, אולי אני מסתפק, בוא נבדוק. אולי לא, אולי אני מסתפק ב-אני רוצה שרצוני יתמלא. בלי אני רוצה שרצוני יתמלא בשלמות. אולי. זה דרך להגיד. לא, רגע, בוא נבדוק. אולי בן אדם נגיד, לא, אני רוצה שרצוני יתמלא, אבל לא רוצה שרצוני יתמלא בשלמות. אז בוא נבדוק, האם אתה מסוגל להגיד אני לא רוצה שרצוני יתמלא בשלמות? מלך התחילה? תבדוק. האם אתה מבין מה אני אומר? אני רוצה לפקס אותך עכשיו על משהו אחר. על לא רק... תראה. מה אתה רוצה שרצונך יתמלא? זה אתה מצליח להבין. עכשיו אני רוצה לפקס אותך על כמה אתה רוצה שהוא יתמלא בשלמות ובאופן יחסי. זה בעצם המהות הנושא עכשיו. עכשיו תראה. אני רוצה שרצוני יתמלא, אתה יכול להזדהות עם זה? כן. יפה. עכשיו, אני רוצה שרצוני יתמלא בשלמות, אתה יכול להזדהות עם זה? כן. עכשיו, האם אתה מרגיש, אני רוצה שרצוני יתמלא, כמה אתה חווה את זה? כמה אתה מרגיש שזה אמיתי? אמיתי.
X. עכשיו, אני רוצה שרצוני יתמלא בשלמות. אתה מרגיש את זה כמו אני רוצה שרצוני יתמלא? לא, יש פה שני משפטים. יש, אני רוצה שרצוני יתמלא. מה זה אומר? שמה שאני רוצה שיקרה. ויש, אני רוצה שרצוני יתמלא בשלמות. מה זאת אומרת? שלא יהיה אפילו דבר אחד שהוא נגד רצוני. כן. כאילו שאני אוכל, אני רוצה להיות שמח בסוף. נכון. עכשיו, השאלה היא... עכשיו השאלה היא, מה אתה רוצה יותר, האם אתה רוצה יותר שרצונך יתמלא ולא משנה כמה? כאילו, עד כמה זה קריטי לבן אדם שהרצון שלו יתמלא בשלמות? זאת בעצם מהות השאלה. עד כמה זה קריטי לבן אדם שהרצון שלו יתמלא בשלמות? אבל זה שרצונך, זה שאתה רוצה שרצונך יתמלא, זה ברור. כי אם הוא לא יתמלא, אתה תשרע. אבל השאלה היא, זה עד כמה אתה רוצה שהוא יתמלא בשלמות? עכשיו, אני יכול להגיד לך, יכול להגיד, שיכול להיות מצב שאתה תגיד, אתה יודע מה אני רוצה? שרצוני יתמלא בשלמות, ואם הוא לא מתמלא בשלמות, אז כבר לא אכפת לי אם רצוני יתמלא או לא. זאת אומרת, יכול להיות אפילו נקודת ייחוס שאומרת, אני, מה אני רוצה? שרצוני יתמלא בשלמות ואין בלתו. ואם הוא לא מתמלא בשלמות, אז כבר לא אכפת לי אם הוא מתמלא או לא. גם וריאציה כזאת יכולה להיות. עכשיו... אבל זה לא מתחיל איש. מה? זה לא כל כך מתחיל. אם כל מה שהיית רוצה, זה שרצונך יתמלא בשלמות... סבבה, אנחנו שואלים על מה אתה רוצה, לא מה קורה. נכון, אבל השאלה מה אתה רוצה. לא יצויר שהיית, מה שאלנו, מה לשאול? מה לשאול לפי מה שאתה רוצה? בוא נבדוק מה אתה רוצה. עכשיו תסתכל, אני רוצה שרצוני יתמלא, אתה מזדהה עם זה? כן. אני רוצה שרצוני לא יתמלא, אתה יכול להזדהות עם זה? לא. עכשיו, אני לא אכפת לי אם רצוני יתמלא. אתה יכול לזדות עם זה? לא. יפה. אני רוצה שרצוני יתמלא בשלמות. אתה יכול לזדות עם זה? כן. אוקיי, אני... לא אכפת לי אם רצוני יתמלא בשלמות. אתה יכול לזדות עם זה? לא. אני רוצה שרצוני לא יתמלא בשלמות. אני... אני רוצה שרצוני לא יתמלא בשלמות. לא. שיתמלא אבל לא בשלמות. אתה יכול לזדות עם זה? לא. אוקיי, עכשיו תתרכז. עכשיו תראה. לכאורה, ואני חוזר ומסביר את זה, לכאורה, אם עכשיו אני אגיד לך, תרשום מה אתה רוצה, אני אביא לך את כל מה שאתה רוצה, אתה תגיד לא רוצה את זה, אני רוצה שמהרשימה תוריד כמה כדי שיהיה עוד משהו. כאילו לכאורה... לא. מה לא? לא, אני יודע שזה לא מה שאני רוצה. רגע, רגע, אני מנסה להגיד משהו ספציפי. לכאורה, אני רוצה שרצוני יתמלא בשלמות, קשה להזדהות עם זה. כי בבן מסוים אתה לא רוצה שיתמלא בשלמות. זאת אומרת, אם הוא יתמלא בשלמות, ישעמם לי, לא יודע מה. לא, לא. מה לא? רצוני, לשעמם לי זה... זה לא ש... או שזה רצוני ואז אין לי בעיה עם זה, או שזה לא רצוני ואז אני לא נכנס לתוך זה. תסביר. אם רצוני... אם אני מלא, מה אכפת לי שמשעמם לי או לא? אבל מסבירים לך שאין אפשרות... אוקיי, אבל אתה רוצה להרגיש טוב, אתה רוצה ליהנות, אתה מסוגל להזדהות עם אני רוצה להרגיש ענה? כן. ואתה מבין שכדי להרגיש שנה צריך שיש רצונות שתרצה שלא ימלא לך אותם? כן. יפה. עכשיו, אתה רוצה להרגיש שנה? כן. אתה ברשימה שאתה מה אתה רוצה, אתה מבין, אחד אני רוצה להרגיש שנה, שתיים אני לא רוצה להרגיש סבל. תמיד שזה דבר מבוכו. תראה, עכשיו אני אומר לך רשימה, תרשום מה אתה רוצה. ברשימה מופיע אני רוצה ליהנות כמה שיותר, מופיע אני רוצה לסבול כמה שפחות, תמיד שזה דבר מבוכו. כן. כי צריך לזבור, איך תהנה אם לא יהיה לך עכשיו, עכשיו, זאת אומרת, ואתה אומר, אני רוצה שתמלא לי את הרצונות שלי בשלמות. איך בשלמות? זה דבר מפוכו. איך אפשר למלא לך את שני הרצונות האלה? זה רצונות מנוגדים. עכשיו, רוב האנשים, אתה הבנת את זה? למה? אולי אפשר, לא יודע מה, אני יודע, למה אי אפשר? כי אם ימלאו לך את הרצון של אין שום חיסרון, אז איך יהיה יתרון? למה אי אפשר לא לבנתי? כי המנגנון לא מאפשר. אני אמרת שהמנגנון מחויב אבל. אתה עצמך חושב שהוא מחויב. אז אולי הוא לא מחויב. טוב, אני רוצה לחדד משהו. רוב האנשים יגידו נכון, אתה צודק. בשביל יתרון צריך חיסרון, ולכן אנחנו מקבלים את החיסרון. אז כאילו זה סותר את מה שאמרתי, שבן אדם רוצה שרצונו יתמלא בשלמות. כי מהצד שבן אדם אומר, טוב, הבנתי שאי אפשר יתרון בלי חיסרון, אז אני מוכן שיהיה חיסרון, אז מהצד הזה הוא לא באמת רוצה שרצונו יתמלא בשלמות, הוא אפילו מוכן שרצונו לא יתמלא כדי שרצונו יתמלא במקום אחר. אבל זה לא מלכתחילה, זה בדיעבד. זאת אומרת, אם נאמר שהמנגנון, השכל מחויב,
אז באמת, טוב, אין ברירה. ואז אתה תמיד סובל, כאילו, כי אתה מתפשר, אתה אומר, אני מוכן לסבול כדי ליהנות. כי אתה בא ואומר לי, זה טענה מסוימת, ולא מבין, כאילו, מי אמר שטענה אותי נכונה? אני באתי להגיד שמי שישמע אחר כך את הוידאו, או מי שבראש שלו עובר את המחשבה, אני רוצה שהרצון יתמלא בשלמות, יכולה לקפוץ לו התנגדות. עבור אני רוצה שהרצון יתמלא, ברור, עבור אני רוצה שהרצון יתמלא בשלמות, יכולה לקפוץ התנגדות. איזה התנגדות יכולה לקפוץ? המחשבה שאומרת, לא נכון, לא רוצה שרצון יתמלא בשלמות, כי הוא יתמלא בשלמות, אלא משעמם, אני לא יודע שטוב לי, וכו' וכו', ולכן אני מוכן לסבול כדי להרגיש טוב. או אני רוצה להרגיש קצת רע והרבה טוב, לדוגמה. אז לכאורה, זה סותר את מה שאני אומר, שבן אדם רוצה להרגיש טוב בשלמות. אבל אני אומר שזה לא מדויק, למה? כי הבן אדם אומר את זה רק בלית ברירה. הכריחו אותו, עינו אותו, וזה אמרו אותו, אין לך ברירה, אז תגיד את זה, הוא השתגע קצת. אם אדם אומר, אין לי ברירה. אבל מה האמת שבתוך הלב של הבן אדם, הוא לא מלכתחילה אומר, אני רוצה שתרביץ לי כדי שתלטף אותי. הוא פשוט מבולבל עם עצמו, כי הוא לא באמת גם רוצה, הוא לא באמת רוצה שירביצו לו. הוא מבולבל, אז זו התשובה שהוא נתן. אבל בלב של הבן אדם יש תמיד הקונפליקט, רגע אחד, אבל מה, אין אפשרות להרוויח כסף בלי לעבוד, אין אפשרות שיהיה טוב בלי רע. תמיד יש את, כאילו ברצון בפנימי העמוק, תמיד יש את הרצון הזה, שאלה בבן אדם לא מספיק מזדהה עם הרצון הזה, כי זה עשה אותו מולל, כי הוא לא יודע איך לפתור את זה. אם בן אדם ביום יום יגיד, אני רוצה יתרון בלי חיסרון, הוא יהיה הכי מולל. כי לא משנה מה אתה רוצה, אתה לא יכול להשיג את זה בלי חיסרון. אתה רוצה כל תועלת שאתה משיג, אתה צריך להתאמץ למענה, אתה צריך משהו קצת לסבול למען זה. אז אם בן אדם יגיד, אני רוצה יתרון בלי חיסרון, הוא יהיה מולל. אז לכן הוא לא אומר את זה, אבל בעיקרון זה מה שהוא רוצה. ולכן השאלה הנשאלת היא, אוקיי, אז מה אתה רוצה? להשיג יתרון בלי חיסרון? או במילים אחרות, אתה רוצה שלמות בלי שום חיסרון. מה אתה מבין? כן. לפחות פעם אחת. אבל זה קשקוש של לפחות פעם אחת הזה. למה כל הזמן? אבל מה האמת? כל הזמן. אם אתה שואל את הרצון האמיתי שלי, אני אומר כל הזמן. אז למה אמרת לפחות פעם אחת? כי אני חמור. כי הוא לא מאמין. אם אני אומרת פעם אחת, אני כאילו... לא מאמין, אז זה יקרה איתה, אני תמיד. אבל מה אתה באמת רוצה? כל הזמן. אם אתה יכול לבקש הכל. כל הזמן. אומר לך, תקשיב, עכשיו אתה צריך לבקש בקשה אחת ונותנים לך. מה היית מבקש? היית מבקש הכל. כל הזמן. היית מבקש הכל, כל הזמן, כל מקום, מחוץ למקום, מחוץ הזמן, בתוך, בפנים, אין סופי, אין סוף, אין סוף. עכשיו, למה אתה לא מזדהה מספיק עם הרצון הזה? כי אתה אומר, ואם לא יתנו לי אותו. לא, כי למה הוא ביום יום קם הבוקר ולא מספיק מזדהה עם המחשבה שאומרת, אני רוצה שלמות, שאין שלמות אחריה, ואני רוצה תמיד להרגיש 100% מושלם. אבל לא כל מחווה את זה, זה לא בטוח שהוא רוצה. אבל הוא בטוח רוצה את זה יותר מאחרים. זה הרבה יותר הגיוני, לא? זה יותר הגיוני, כן, אבל יכול להיות שכשהוא יקבל את זה, הוא לא נותן. אז הוא מוסיף בסעיפים, ואני רוצה שכשאני אקבל את זה, שאני גם ארצה את זה. אבל זה הרעיון, שהוא אומר, אני רוצה לקבל משהו, שכשאני אקבל אותו, אני אהיה שבע רצון ב-100%, לא ארצה להחליף אותו, לא אתחרט שקיבלתי אותו, שכל הזיכרונות הרעים יהפכו לטובים, שכל האופציות, שכל הפחדים יהפכו לתקוות, שהכל יהיה רק טוב. שכל הדברים הרעים שקרו עד היום יראו בכלל כטובים, שכל הדברים הרעים שיכולים לקרות יראו כטובים, שכל הדברים הרעים שקורים יראו כטובים, שתהיה רק אף ורק הנאה ללא שום חיסרון. ושלא יהיה שום חיסרון בזה נרקב. זה החזון הכי טעמים. עולם שכולו טוב, בלי שום רע. לא יודע, פה נתת סייגים, אני לא יודע, יכול להיות שזה בסדר. לא, זה היה הפרוס. אה, אוקיי. לא, זה היה... לא יודע, אם איתו נשלום שסלום הזה, לא אכפת לי מה שלפנים. לא, זה לא נכון, אבל תגדיר את זה לא כשלמות, תגדיר שהרצון יהיה שבע רצון ב-100%. כן, סבור רצון ב-100%, אבל יכול להיות שסבור רצון מזה של... לא יודע, דברים, לא אכפת לי, שסבור רצון. בסדר, טוב ורצון, טוב ושבע רצון זה אותו הגדרה, זה אותו דבר. אז מה בעצם אתה צריך לשאול? אז בוא נחזור לך, אז מה אתה צריך לשאול, אני אומר לך עוד. אתה צריך לשאול... קודם כל, אה? אפשר לדעות? כן. איך הרצון יהיה סבר רצון?
כן, משהו כזה. האם זה אפשרי? קודם כל תציג, מה אכפת לך אם זה אפשרי? זה מה שאתה רוצה? לא. מה זה השאלה הזאת האם זה אפשרי? אתה עכשיו עורך תשאל שאלה. אתה שואל איך אני משיג את זה? נכון. מה זה האם זה אפשרי? לא, האם זה... לא. איך אני משיג את זה? זה הנחה שיש אפשרות. לא. מה אכפת לך? מה אתה רוצה? אני רוצה את זה. אז תשאל איך אני משיג את זה? איך אני משיג את זה? מה אכפת לך אם יש אפשרות או אין אפשרות? ואם אין אפשרות זה עזר לך? לא. אם אין אפשרות... אם אני בוודאות... לא עזר לי. האם אתה חושב שאתה יכול בוודאות להשתכנע שאין אפשרות? האם אתה חושב שאתה יכול בוודאות להשתכנע במשהו? איך אפשר בוודאות להשתכנע במשהו? אבל תמיד... אבל זה דרך המנגנון השכלי, ותמיד תוכל להגיד ההפך. הרי אם אתה לא משוכנע, הרי אם אתה לא משוכנע... נכון, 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 גם נכון. אז אולי אפשר. למה לך ללכת על האופציה שאי אפשר? לך על האופציה שאפשר. עכשיו, איך אני משיג... ב-100% סביעות אין שום חיסרון. אין שום חיסרון ויש את כל היתרונות בלי שום חיסרון. אוקיי, ואז אני אשאל אותך, האם אתה חושב שאפשר לשים? עכשיו, אני שואל אותך, האם אתה חושב שאפשר לשים, לא כדי להגיד לך תהיה אפשר לשים. כדי שתנסה להבין מה צריך לעשות כדי לשים. האם אתה חושב שאפשר לשים? יתרון בלי שום חיסרון? האם אתה בכלל חושב שאפשר להשיג אין שום חיסרון? אני לא יודע, אני צריך... הרי הקיום עצמו, עוד פעם, זה דברים שהם מתבונים מבינים. הרי עצם זה שאתה קיים, זה מחייב את זה שתרגיש תמיד חיסרון. אז איך אתה יכול להיפטר? אפילו בוא נגיד, אני לא רוצה יתרון, מסתפק באין חיסרון. זה לא בספר, אני לא יודע. טוב, תבדוק ככה, אבל גם מה שאתה רוצה זה בשכל. אנחנו בכל מקרה עכשיו בשכל, אנחנו בודקים בשכל את רצונו של השכל. עכשיו, נגיד שאתה אומר, אני מוותר על היתרון, אני מוכן רק להתפשר על אין שום חיסרון. בוא נתחיל מאין שום חיסרון, אחר כך נראה איך מוסיפים גם את היתרון עוד. אין שום חיסרון אותו דבר. לא, אין שום חיסרון, אבל אני גם לא נהנה מזה. אני רוצה שלא יהיה שום חיסרון וגם נהנות מזה. אה. אז בוא נתחיל מאין שום חיסרון. איך אפשר להגיע לאין שום חיסרון? לכאורה, אי אפשר להגיע לאין שום חיסרון, כי הקיום שלך הוא מחייב חיסרון. אז בוא נגיד, תגיד, אני רוצה להיות קיים, אבל איך אתה יכול להיות קיים? מה אתה יכול לעשות כדי להיות קיים? אתה רוצה לך איזה משהו. מה אתה יכול לעשות כדי להיות קיים? אתה קיים, זו עובדה קיימת, להביא שהוא למה אתה החלטת להיות קיים? אתה החלטת לדעת שאתה קיים? אני לא זוכר שהחלטתי. אוקיי, אז איך אתה יכול להחליט פתאום לא להיות קיים? הקיום, מה זה קיום? להרגיש שאתה קיים, להרגיש אני. מה זה אני? אני פירוש יש משהו שאני לא. אז זה כבר חיסרון. האם יכול להיות תחושה של אני קיים בלי שיהיה תחושה של יש משהו שאני לא? כן. אה? כן. את מרגישה שאת קיימת? אני מרגישה שאני קיימת. אם אתה מרגיש שאתה הכל, אם אתה מרגיש שאתה הכל, כן. אז אתה לא יכול להרגיש שאתה קיים. כי אין, כי מה זה לא אני? אם אתה הכל, אז אין משהו, אז אין משהו שאתה לא, אז אין, אז אין, אין אני גם כן. מה זה אני? יש משהו שזה לא אני. לכן, עצם זה שאתה, כדי להיות קיים, אתה צריך להרגיש שיש משהו שאתה לא. כדי להרגיש שאת חכמה, אז רגע, אז למה זה חיסרון? כי יש משהו שחסר לך. אז למה זה חיסרון? את לא מרגישה שמשהו חסר לך? אני מרגישה שמשהו חסר לי, אבל כל הזמן, כן. כרגע קשה לך להבין, או לעלות על דעתך, את יודעת למה רע לי בחיים שאני לא שלוחה. כן. אוקיי, אבל אני אומר לך שאם את כל מה שאת רוצה יתנו לך, את תרגישי עדיין רע, גם כי את לא שלוחה. כאילו, זה שאת לא משהו, אני לא משהו, חסר לי משהו. אני רוצה להיות גם, אני רוצה להיות גם חולה וגם בריאה. אני אגיד שתהיה הכי בריאה, משהו חסר, אני רוצה גם להרגיש את החולי, אבל גם את הבריאות בו זמנית. משהו חסר, תמיד אתה רוצה עוד, עוד, אני רוצה את כל הדברים. כי גם בלהיות בריא יש תחושות טובות, להיות חולה גם בזה יש תחושות טובות.
אבל יש תחושות רעות, אז אתה אומר לא, לא, אז אני רוצה את התחושות הטובות של הבריא ואת התחושות הטובות של החולה. בו זמנית אני רוצה אותה, ואם לא, אני מרגיש חיסרון. מה אתה מבין? בכל מקרה, תקשיב, בכל מקרה זה דוחף אותנו למקום של איך משיגים אין שום חיסרון, פלוס פתרון, בשכל זה לא אפשרי, אפילו אין שום חיסרון, קודם כל לא אפשרי יתרון בין חיסרון, לא אפשרי אין שום חיסרון כי אתה קיים וקיים שווה חיסרון. אז המילה שאלה נשאלת, אז מה עושים? ואז התשובה המושבת היא, תשאל את עצמך מה האמת, תשאל את עצמך למה אני רוצה שלא יהיה שום חיסרון, ולמה אני רוצה שיהיה יתרון בין חיסרון. וזה בעצם, כאילו, תיכנס פנימה לתוך הרצון עצמו, זאת אומרת, הרצון שאומר, אני לא רוצה שום חיסרון, או אני רוצה למלא את רצוני, מאיפה הוא נובע? ותאמת את שורש הרצון. מה הרצון הכי אמיתי שלך? שאתה רוצה שרצונך יתמלא בשלמות? תאמת אותו. עכשיו, שים לב, אם אני רוצה שרצוני יתמלא בשלמות, זה מאוד אמיתי, יש אמת יותר עמוקה מזה. צריך לקחת את האמת, כאילו בן אדם שהוא אומר, אני רוצה שרצוני יתמלא בשלמות, ולא אכפת לי כשודדים אותי, ולא אכפת לי כלום, אני ממש אכפת לי שרצוני יתמלא, והוא לא נאחז בצורות, זה סוג של איש אמת מאוד גדול, שהוא אומר, לא אכפת לי מי שואל, אכפת לי רק שרצוני יתמלא, באשר הוא. אבל אני אומר שיש דרגת אמת יותר גבוהה מזו. זאת אומרת, תיקח את המחשבה שאומרת, או את התחושה שאומרת, אני רוצה שרצוני יתמלא בשלמות, ותאמת גם אותה ברמת אמת יותר גבוהה מהרמת אמת שגורמת לך להבין שמה שאתה רוצה זה שרצונך יתמלא בשלמות. זאת אומרת, אם בן אדם צריך לעשות הרבה עבודה רוחנית כדי להגיע לרמת מודעות שהוא באמת מרגיש כל כולו שכל מה שאני רוצה זה שרצוני יתמלא ולא אכפת לי בכלל באיזה צורה או מה הצורה, שזה כאילו עבודת אמת מאוד גדולה, יש כמה שזה אמת, יש אמת יותר גבוה מזו. האמת של למה אני בכלל רוצה שרצון יתמלא בשלמות? למה אני בכלל רוצה שרצון יתמלא? למה בכלל יש לי רצון? ואז אתה מגלה כי אני מבדיל בין דבר, בין יש להם, בין מה שיש לנו למה שאיננו. ואז אתה מגיע לאמת יותר גדולה. האם באמת יש הבדל מה שיש לנו למה שאיננו? ואז אם אתה שואל את זה ברצינות, אז נגמר המשחק. זה הרעיון. מה הבנת עכשיו? עכשיו שים לב שזה מסלול של עומק. התחלנו במה אתה רוצה לשאול, אוקיי, מה אתה רוצה? רוצה להרגיש טוב, מה זה טוב? שרצוני יתמלא. אז תגיד אני רוצה שרצוני יתמלא. אז תגיד אני רוצה שרצוני יתמלא בשלמות. תיכנס כאילו עוד אחד עומק, עוד שכבה. יש, אני רוצה מים. יש, אני רוצה ליהנות מהמים. יש, אני רוצה להרגיש טוב. יש, אני רוצה שרצוני יתמלא. יש, אני רוצה שרצוני תמיד יתמלא. זה כאילו הכי עמוק, בסדר? אני רוצה שרצוני יתמלא תמיד בשלמות, עוד יותר עמוק. עכשיו, זה דרגות של תפיסה, ואז שאתה נכנס לעומק, עכשיו שהגעת לה, אני רוצה שרצוני יתמלא בשלמות, ואז אתה מבין שזה לא אפשרי, עכשיו תבדוק מה האמת. מה האמת? למה אני בכלל רוצה שרצוני יתמלא? למה בכלל יש לי רצון? כי אני רואה פה חיסרון. האם באמת יש פה חיסרון? כן, זה לא משהו אחר. האם באמת זה לא משהו אחר? אולי זה פיל. טוב, אז זה פיל, אז זה לא כוס, לא, אולי זה רק כוס, גם פיל, איך יכול להיות? אולי גם וגם. טוב, אז זה פיל כוס, לא, אולי זה רק פיל ורק כוס, בו זמנית. איך יכול להיות? אולי ככה זה. לא, אבל פה יש פה הם, אולי אני אבדל בין השניהם. ואז שאתה מבין את זה, נגמר המשחק. אני לא מבין, אבל למה, כאילו, כשאתה אומר, נגמר המשחק, למה אתה חושב שזה... לא נגמר המשחק, מתחיל משחק חדש. טוב, אז כשאתה מתחיל משחק חדש, למה זה טוב עוד? כי אז אתה מפסיק לרדוף אחרי הזנב של עצמך. למה זה טוב שנגמר המשחק? לא, אז אתה צודק, לא נגמר המשחק. ואז מתחיל משחק חדש. ואז אתה מתחיל לשחק. למה שהמשחק חדש הוא בעיה? תראה, המשחק הזה הוא בטוח... המשחק הזה הוא בטוח בעייתי, נכון? בעייתי? כן. יש עוד דברים שאתה רוצה, שאתה לא מקבל אותם, נכון? עכשיו, מה אתה רוצה יותר מכל? שיהיה את מה שאתה רוצה. אז מה אני אומר? שאם תקבל את מה שאתה רוצה,
עכשיו, יהיה לך חיים טובים, מה זה לא הגיוני לך? להגיד, אם יהיה לי כל מה שאני רוצה, יהיה לי יותר טוב, מה זה לא משפט הגיוני? אתה אומר, לא, אולי לא יהיה לי מספיק טוב. אז אני אומר לך, תבקש שאני רוצה שרצוני יתמלא, ושיהיה לי גם מספיק טוב מזה שהוא מתמלא. אם יתנו לך משהו, אם יתנו לך את כל מה שאתה רוצה ולא יהיה לך טוב מזה, אז לא באמת יתנו לך את כל מה שאתה רוצה. כן, אבל אתה אומר, כאילו, אם אני רואה, אם באמת יש הבדל בין יש ואם באמת יש הבדל. אז מבחינת היש הבדל, אני עדיין אני כאילו סובל. נכון. אז זה לא 100% טוב. זה לא 100% טוב. לא הבנתי את השאלה. אם החלק של כן יש הבדל, שמבחינה הזאת אני כן יש הבדל, אז מבחינה הזאת זה לא 100% טוב. נכון. זה לא 100% טוב גם בסוף. לא, בסוף אתה צריך לשאול האם יש הבדל. אבל כשתשאל האם יש הבדל ולא תראה הבדל, אז זה 100% טוב. אם אני כן אראה הבדל? אז נדפקת. אבל אני אומר לך שאם תשאל, אני מספר לך סיפור אישי, שאם תשאל, לא תראה הבדל. אני מספר לך סיפור. אתה יכול להיות שזה סיפור לא נכון, אני מספר לך על סיפור. שאם תשאל האם יש הבדל, לא תראה הבדל. אם באמת תשאל מי אמר, אולי לא, וואלה, לא יודע, אז אין הבדל, לא יודעים, אפילו לא יודעים שלא יודעים, לא יודעים כלום. כלום. זה כאילו, מה שזה אומר, שזה לא נותן לך דרך למלא את הרצון ב-100%, יותר טוב, זה מוריד לך בכלל את הרצון למלא את הרצון ב-100%. זה כאילו, זה משהו שהוא יותר עמוק מ-אני רוצה למלא את הרצון ב-100%. זה משהו שהוא לפני ה-אני רוצה. כאילו, תבדוק איך בכלל נוצר הרצון למלא את הרצון. איך בכלל נוצר הרצון. זאת אומרת, אני רוצה למלא את הרצון ב-100%. עכשיו, מה הבעיה בלמלא את הרצון ב-100%? שתמיד אתה גם תרגיש את הרצון. אז אומר, בוא, זה יותר פשוט, בוא נעלים את הרצון וזהו. איך מעלימים את הרצון? תראה, כי רצון ב-100% אי אפשר למלא אותו, כי איזה משתקע זה חיסרון. וכל שכן שאי אפשר לתת לך יתרון בלי חיסרון. אז מה עושים? אומרים, בוא נבדוק למה בכלל יש רצון. ואז אפשר לשלוט, אם אתה למה יש רצון, כי יש קיום. אז רצון יש כי יש חיסרון, למה יש חיסרון? כי יש קיום. למה יש קיום? כי יש הפרדה בין מה שאני למה שלא אני. בין מה שישנו למה שאיננו. ואם מטילים ספק גם בזה, אז סיימת. בכל מקרה, זה... החלק הראשון של מה שאמרתי, אם תיקח את כל מה שאמרתי, אז הם החלקים הראשונים יותר קל לך להזדהות איתם. באמת? כי הם כאילו יותר בטווח. כן. יותר בטווח. טוב, אני רוצה, אני לא רוצה, אני רוצה ככה, רוצה ככה. כן, אבל אם אתה נכנס פנימה, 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 אתה מגיע ל... אין הבדל ונגמר המשחק. וניצחת את המשחק. טוב, שאלות על זה? כן. אבל אתה לא, אבל כשאתה אומר על זה, אתה לא יודע על מה בכלל. את הנושא אני שומע. אתה שמעת את סוף הנושא. סוף הנושא אני שומע. לא, אז בוא בנפרד. אוקיי, על זה ספציפי. אתה קיבלת מה שאלת בהתחלה, אתה זוכר? אני לא, בסדר, אני... אוקיי, בוא נחזור להתחלה. מה שאלת בהתחלה? מה עליי לשאול? אתה רוצה לדעת מה עליך לשאול? אחרי כמה שהסברתי, אתה רוצה לדעת מה עליך לשאול? תשובה? עליך לשאול האם יש הבדל בין מה שישנו למה שאיננו. למה? כי זאת השאלה האחרונה שתצטרך לשאול לפני שתסיים את המשחק. זאת השאלה, זאת השאלה המכרעת. מה עליך לשאול? למה? תשאל למה יש לי שאלות? כי אני מבדיל מה שיש למה שאין. רוצה להיפטר מהשאלות? אוקיי, תשאל האם יש הבדל בין יש לאין. יש, אין. אתה מרגיש הבדל? תסתכל, אתה רואה פה, יש משהו על השולחן? כן. אתה רואה פה את הבקבוק? כן. מה כן? לא. אוקיי. עכשיו תתרכז טוב טוב. תסתכל על הבקבוק שפה. כן. תסתכל על הבקבוק שפה. אוקיי. אוקיי, אתה מרגיש את אותו תחושה? לא. יפה. עכשיו, הדבר הזה הוא דומיננטי בחיים שלך, שפה אתה מרגיש אין, פה אתה מרגיש יש. אם תצליח את שתי התחושות על איכשהו לחבר אותן, סיימת. פה אתה מרגיש שיש, פה אתה מרגיש אין. דוגמה, איך קוראים לה, אתה יודע? שין.
שין. מה אני שאלתי? לא. מה שאלתי? אתה יודע אם אני יודע. כן, לא קוראים לו שין, קוראים לו כן. איך קוראים לו, אתה יודע? כן. איך קוראים לסבא של סבא שלו, אתה יודע? לא. עכשיו תחשוב, תתרכז טוב טוב. איך קוראים לו, אתה מרגיש יש. תחשוב על השם של סבא של סבא שלו, אין. אם תצליח את שתי התחושות האלה לחבר אותן, שלא תבדיל ברמת התחושה, שברמת התחושה, כשתחשוב על אין בקבוק, כשתחשוב על יש בקבוק, תחשוב על השם שלו, תחשוב על השם של סבא שלו, אם תרגיש את אותו תחושה, אז סיימת. זאת אומרת שהשאלה, זאת אומרת שכל המנגנון כולו מושתת על הפרדה בתחושה של יש ואין. לדוגמה, אתה מסתכל פה, אתה נמצא פה, אתה מרגיש, איפה אתה? פה. עכשיו, אולי אתה שם, אבל לא, אני מרגיש שאני פה. עכשיו, פה יש אותך, שם אין אותך. עכשיו, אם היית מסוגל במוח לתאם אותך להרגיש פה, כאילו, לסנחן את... לא לחשוב, תראה, אם אתה תרגיש שאתה גם פה וגם פה, זה גם חיסרון. אם אתה תרגיש שאתה לא שם ולא פה, זה גם חיסרון. אבל אם תצליח להביא את עצמך למצב שאתה לא מבדיל בין התחושות, זאת אומרת, שמבחינתך להגיד, אני פה, להגיד אני לא שם, זה אותו תחושה, בתחושה אתה מרגיש את אותו דבר. אז סיימת, אז מה יכול להיות חסר לך? אין את המנגנון של החיסרון. כי מה זה חיסרון? זה לא משהו. אתה מבין? כן, הבנתי, לא מתייחד להגיע לזה. רגע, ולכן השאלה הבסיסית ביותר, עכשיו בוא נחזור להתחלה, מה עליך לשאול? אם אתה רוצה לדעת מה באמת אתה צריך לשאול, תשאל, האם באמת יש הבדל, מאיפה נובע, אוקיי, האם באמת יש הבדל בין יש לב? עכשיו, מה זה לא מה לשאול? מאוד פשוט, תיקח שתי חוויות, חוויה של הנה שולחן, הנה אין שולחן. עכשיו, אתה מרגיש שני רגשות שונים, פה אתה מרגיש יש, פה אתה מרגיש אין. עכשיו תשאל את עצמך, במה נובע ההבדל הזה? האם באמת פה יש פה אין? מה יוצר את התחושה? תראה, אתה נגיד רואה צבע שחור, תקשיב, תסתכל פה על הבנת, אתה מרגיש משהו? תסתכל פה, אתה גם מרגיש משהו? עכשיו אתה מרגיש את אותו דבר, זאת אומרת, פה אין פיל, ופה אין פיל, נכון? תחשוב על הפיל שלו, תחשוב על זה שאין פה פיל, תחשוב על זה שאין פה פיל, אתה מרגיש אותו דבר? כן. יפה. תחשוב על זה שיש פה בן אדם, תחשוב על זה שיש פה בן אדם, אתה מרגיש אותו דבר? יפה. כן. עכשיו, אז למה כשאתה חושב על יש בן אדם ואין פיל, אתה מרגיש משהו אחר? זאת אומרת, אין, וואלה, אותו תחושה. יש, אותו תחושה. אבל יש, מול אין, אתה מרגיש תחושה אחרת. זאת אומרת, מה עומד מאחורי ההפרדה הזאת של היש ואין הזה? זאת שאלת המפתח. זאת לא שאלת המפתח, זאת השאלה הסופית. אם אתה חוקר את זה, אתה סיימת. עכשיו, כדי לשאול את זה,